מנחם שליטה, שלום לך. שלום לך. קודם כל, ברוך הבא אל האולפן שלנו, ומאוד כיף להריח אותך. כשבגוש היה חור, ספר שעושה חייל גם בעברית וגם באנגלית ברחבי העולם, אם היית בוחר רגע אחד, שהוא הרגע הכי מטלטל בחיים שלך, מה היה הרגע הזה? הרגע הכי מטלטל, אני חושב שיש לי הרבה רגעים כאלה, אבל כולם מתגמדים מול הדבר שאני רוצה לדבר עליו, אם אתה שואל. מלחמת העצמאות, הכרזת המדינה. ואתה, אני רואה שאין לך מרואיינים שהיו תחת המנדט הבריטי, ואני הייתי שם. ספר לי על הרגע הזה של הכרזת המדינה, אתה בחור בן כמה? 16 וחצי, משהו כזה. ואתה נמצא היכן ביחס לבן גוריון, באיזה מרחק מההכרזה עצמה? מה זאת אומרת? איפה אתה נמצא פיזית כשהמדינה מוכרזת? ביישוב שלי, מנחמיה. כן. בעמק הירדן. ומה בעצם היה בשניות האלה שהפך את זה לרגע הכי מטלטל? יצאנו לרחובות ורקדנו. בעוד הערבים אמרו מה החלטת האום, אום שמום, הם אמרו מה שבן גוריון דרך אגב אמר. ואני מבין ערבית, שמעתי אותם ברדיו. כל פלסטין אלנה, ומן נהר ללבחר. זאת אומרת, כל פלסטין שלנו, מהנהר עד הים. וזה הפחיד אותנו, כי ראינו נכשול אדיר של צבא ירדיני ועיראקי. יורד ומאיים לשטוף. מהרי הגלעד. עכשיו, כשאתה נמצא ושומע את ההכרזה ושומע את בן גוריון, ויוצא לרקוד אחר כך ברחובות מנחמיה, לא, נסענו עד חיפה לרקוד. טוב, אם רוקדים, אז רוקדים בעיר הגדולה. כן. בחיפה. שיהיה שמח. אתה יכול ככה לשים לנו איזה ברומטר שמחה ברחובות באותו לילה, כמה זה היה גדול? זה רואים על הפנים שזה שמח, שאנשים, זה לא רגיל, לא שמחה רגילה, זה לא שמחה של חתונה או משהו כזה, זה שמחה מיוחדת. של יום הולדת. יום הולדת? מה זה יום הולדת? זה היה זמן שלפני ואחרי, כמו ש... בעיתון לפעמים מראים מישהי שמנה ורזה, ואומרים לפני ואחרי. זה היה אחר כך לצאת לרחובות ולראות שוטרים, שוטרים יהודים עבריים, ולשמוח גם שהחייל הבריטי האחרון עלה לאונייה בדרך הביתה. זה... משהו בלתי רגיל, בלתי רגיל. מנחם שליט הזה, אתה יודע, יש מעט אנשים שהיו ממש בערב הזה של ההכרזה, והיו גם בגיל שזוכרים עד היום, ולא היו ילדים קטנים ולא היו מבוגרים מדי, והיו בריקודים. אנחנו, ברשותך, נעשה לנו עוד פגישה. פגישה הבאה, אני רוצה שניקח אותנו מהערב הזה אל המעבר, אל המלחמה, אל הרגעים של ההישרדות, כשבגרוש היה חור. מתאים לך לבוא לכאן לאולפן להיפגש עוד פעם אחת? מתאים. איזה יופי. מנחם שליטה, קודם כל תודה רבה. תודה רבה לך. דבר שני, אל מנחמיה, אל השדות, אנחנו שולחים לך יחד אל הטלפון הסלולרי ואל המחשב ואל הרשתות החברתיות. את התמונה הזאת מתוך המפגש שלנו, שנפיץ אותה ביחד, מה דעתך? תודה רבה. תודה רבה.